ההרצאה הבאה שנשמע היא של ניר פרבר. ניר הוא דוקטורנט לקולנוע באוניברסיטת תל אביב. נושא ההרצאה שלו הוא סטריפטיז, אאוטסיידרים וחריגות קולנועיות, חריגות קולנועית בבר 51. תודה. בדיוק חשבתי על זה שיש מעורר ציפיות, סטריפטיז, לא? זהו, אז ברגע שעליתי לבמה, כל הציפיות נחתו. אז לא, אבל במידה מסוימת אולי כן. דווקא המשיכה הזאת, ששם ההרצאה הזו שבחרתי בה לא במקרה, עושה דבר דומה למה שעושה עמוס גוטמן. אבל לפני זה אני רוצה להגיד תודה. תודה גדולה ליעל, דוקטור יעל מונק, שהזמינה אותנו, אותי, לכאן. אני חושב שאת מחייכת אליי ואני מרגיש, אני לא יודע מה מתחרה במה, החיוך או הלב הענק, ותודה רבה. אבל אם נדבר על פסים מקצועיים, עכשיו זה כבר פחות נעים, אני רוצה להתייחס, להתחיל בהתייחסות לספר. בספר, קריאה חוזרת בקולנוע הישראלי, אני חושב שיש בדיוק את מה שאת עושה במחקר שלך, לא להסתפק במה שקיים, אלא תמיד לחזור רטרואקטיבית ולבדוק איך זה היה, מאיזו נקודת מבט זו הייתה, ומה נקודת המבט העכשווית יכולה להוסיף למחקר. בעצם לא פעולה אנכרוניסטית, אלא פעולה מאוד סינכרונית שפועלת מהדבר העכשווי. בספר נכתב, בפרקים השונים בספר זה נעיר מחדש את הסרטים שהיו לנכסי צון ברזל בתודות הקולנוע הישראלי, בצד סרטים אחרים, נשכחים, שלא זכו להכרה, סליחה, בזמן אמת, ונדחקו לשולי הזיכרון הקולנועי. מן המיפוי המחודש עולה תמונה שונה של מי שהיינו ושל מי שביקשנו להיות. ואני רוצה לעלות כאן כבר בפרובוקציה ולהגיד, האם גם מי שנמצא, מי שנתפס בתוך הציטוט הזה, הוא באמת מי שאנחנו ומי שהיינו רוצים להיות. אני רוצה לדבר היום על מישהו או על סרט ובמאי שמאחוריו כל הפילמוגרפיה שלו, מישהו שהוא לא חלק, שבחר לא להיות חלק. ההיעדרות של בר 51, סרטו של עמוס גוטמן, ולרוב ההיעדרות של גוטמן בתוך המיפוי, האבולוציה, הכרונולוגיה, השושלת של הקולנוע הישראלי, איננו מעיד על חוסר תשומת לב לחשיבותו או לעובדה כי הוא נשכח. ההיעדרות מההיסטוריה ומההיסטוריוגרפיה של תולדות הסרט הישראלי מממשת את תפיסת העולם שמשתקפת ממנו. אף פעם לא במקום הנכון ובזמן הנכון. אאוטסיידר אמיתי. הסרט שאנחנו נדבר עליו היום, בר 51, הוא סרט שנעשה בשנת 85, אבל אי אפשר ממש למקם אותו בזמן, אתם מיד תראו. המוזרות הזאת שלו היא אחת אולי הסיבות שבגללה בחרתי לקרוא להרצאה שלי סטריפטיז, שהוא מופע התרטלות שנועד לענג את הצופה, אבל יש בו מן האמביוולנטיות, מן הניגוד הפנימי. יש בו דחייה ומשיכה, התענגות והשפלה. נמוך שפוגש בנשגב, בגבוה. וכך לא רק מתנהלות מערכות היחסים בתוך הסרט, כך הוא מנהל גם מערכת יחסים עם הצופים שלו. זה סרט שקשה להסיר ממנו את העיניים, על אף שהוא לא נעים. לא נעים כל כך לצפות, איזו התחלה מצוינת. זה סרט שבעצם מייצר הלך רוח, אווירה. יש בו איזה מוד, אטמוספירה כזאת, שהיא כל כך שונה ממה שנעשה בקולנוע הישראלי עד 85, אבל גם עד היום. מעט על העלילה. במרכז הסרט, שבמקור נקרא יתומי השערה, כיעל המלודרמטיות שלו, תומאס ומריאנה עקרו מאיירת הולדתם מגדל העמק בעקבות מות אימם. מריאנה, סמדר קליצ'ינסקי, העדינה והמבולבלת, רוצה להיות רקדנית ולהצליח, חולמת על מקום אחר, בעוד תומאס, ג'וליאנו מרחמיס, הקשוח, צובר כאב ותסכול מכך שאיננו מצליח לספק חסות כלכלית ורומנטית לאחותו, וכתגובה נאבק בכל מי שמתקרב אליה. נוודים וחסרי קול הם מגיעים אל ליבו של הכרך התל אביבי. אני רוצה להראות לכם סצנה שמדגימה את השונות והמוזרות והחריגות של הסרט הזה בנוף הקולנוע הישראלי, ובכלל בנוף הישראלי. לאחר שמצאו את משכנם ללילה במרתף מוזנח, משרתי תומאס במרכזה של עיר אורבנית, תעשייתית, מבוך של בטון ואספלט של התחנה המרכזית הישנה.
כאן דבר מאוד מעניין, קצת תעלה עליו. קצת תהרוס את המוד, אבל כן אני רוצה לדבר על זה שמצד אחד התמונות האלה שאנחנו רואים נראות מאוד מוכרות. כאילו ראינו אותן בכל כך הרבה סרטים, איך נראית עיר, כמו שכתב בורשטיין, גל בורשטיין, גיהנום לילי השן של חצרות מוזרות, רחובות אפלים וחניוני אוטומוסים. יש לי בעיה, אני נכנסת רגע מפריעה לך. שמענו עליה. זה טבע, קר. זה לא נראה. אני משאירה אותה אצלך בערבות. גם לא בסרטים אורבניים. זה טבע. אני נסתפק בזה. כאמור, כמו שאמרתי, המתחם הזה, שהוא מן הסתם התחנה המרכזית הישנה, מסורטט כאן כמעין סימולקרה. איזשהו העתק חסר מקור, העתק שמשועתק מן הקולנוע כל כך הרבה פעמים, ומצד שני, נראה כמו משהו שלא קיים כאן. הוא כמו האנדרגראונד של הנפש או התת מודע הישראלי. אבל לא בכך נגמר הסיקונס הזה. תומאס פוגש בדמות שתשנה את חייו ותוביל את הסרט לכיוונים אחרים. לדמות הזאת קוראים אפולוניה גולדשטיין. ומן השחור, מן האופל, כמעט מתוך סרט. עוד לא שבוע, וכבר אפשר לזרוק בפח. פיז, דמאסי. אחי, אני אוהבת את השעות האלה. הפסקת. הים. אני יודע. כך. אני רוצה להכיר את עצמי. אפולוניה גולדשטיין. תומאס. אנשנטה מודיק. נו, הייתה עבודה היום? עוד לא מצאתי. בחור יפה כמוך ולא מצא עבודה? תואר כמובן לחשוב שהוא... אולי אתה לא יודע לדבר עם הקליינטים. מה זאת אומרת? דבר, בחור, דבר. אני רוצה לדעת מה זה מתרחש איתך. רק היום הגענו לתל אביב, עוד לא התארגנו. אתה יכול לישון אצלי היום בלילה. הגענו, אמרת. אני ואחות שלי. אתה ואחות שלך. טוב, אני לא בית מלון. וגם לא גרה לבד. יש כסף עליכם? מה, אתם כל כך עניים? באתם לתל אביב ולא הבאתם אתכם קצת כסף? אמא שלי מתה וכל הכסף הלך לטיפולים שלי. אז אתם יתומים? טוב, תביא אותה, נראה אותה, אם היא בחורה טובה, אז... כפי שאפולוניה היא נראית כדמות שמקורה באיזשהו סרט, תראו את הבית שלה.
אני רוצה להתייחס לשני דברים כאן, רק בשני דברים בקטע שראינו, ואז אני אקשר את זה לשאר. הדבר הראשון, שמתם לב שאפלונה גולדשטיין בגילומה של עדה ולרי טל, שאגב זאת הדירה שלה, שבה מצולמים הקטעי הדירה, פנתה במבטא הרומני הכבד והזר כל כך שלה, אם אנחנו מדברים על האלמנט הזה של הזרות, פנתה אליו ואמרה, אני רוצה להכיר את עצמי. כמובן, טעות בשפה, טעות בלשון, אבל אף פעם אין דבר כזה טעות. בטח שלא שזה בקולנוע. מדובר באיזושהי פליטה שהיא נכונה. אני רוצה להכיר את עצמי, כי הסרט הזה עוסק באמת בשאלה של זהות. דבר שני שאני רוצה להתייחס אליו במה שראינו עכשיו, היא, שמתם לב שברקע השעון מתקתק. זהו גם סרט על זמן, זמן אבוד או זמן נעלם, או בעצם שעון שלא נמצא במקום, זמן שתמיד חורג מהכיוון הנכון והנורמלי. המפגש של השניים האלה, של אפולוניה ותומאס, בעצם מציע שילוב שיחזור לאורך כל הסרט. הגרנדיוזי, הפתטי, הגדול מהחיים, עם העליבות הקיומית. האחים מוצאים עצמם בתוך חברה מאוכלסת בנוודים ובמאגרים כמותם, פליטים חסרי בית, בעלי מבטא בולט ושאר פנטזיונרים המתנגדים על מזוודות. במועדון העצוב בר 51 הם מפגשו גם בזרה וניקולס וישראל, מגולמים, שרה מגולמת על ידי עירית שלג, ובן הזוג שלה, שניהם ביחד מעלים בקברט מופע חשפנות. חשפנות אירוטית, אבל לאו דווקא אירוטיקה שנועדה רק לענג. ברוב סרטיו של גוטמן, טוען רז יוסף, מוצגים ריטואלים של ריקוד המבטאים באופן דרמטי את יחסי הכוח הפועלים במין. בריטואלים אלה של כניעה ושליטה, הם מעין משחק של כפיפות והטלת מרות, חולשה וכוח, תלות ושיעבוד. משחק ההופך לאלגוריה על המכניזם של השליטה הגלום באקט המיני. וכמו שכבר קצת הזכרתי קודם, אמרתי את זה כזה, עברתי על זה, על העניין הזה שניקולס יש לו גם איזשהו רצון לספק רומנטית את אחותו. ואנחנו רואים את זה לאורך הסרט, את גילוי העריות, שאף פעם לא ממש ממומש, או שאם הוא מומש, הוא לא ממש ברור, הוא נשאר כל הזמן ברקע, אבל מדובר, השקט שלו צועק במהלך הסרט, ההזדהקקות האנושית הזאת של תומאס מתרגמת באופן מיידי כאקט של הגנה, אבל היא יוצאת לידי ביטוי על ידי אובססיה של תומאס לאחותו. נראה דוגמה קטנה שמפגינה את הדבר הזה. מה עשיתי? די, נו, תגיד לי מה עשיתי! אנחנו מדברת על אפולוניה! לא! אתה שומע מה שאני אומר לך, את שומעת? אני המצאתי אותך! אני המצאתי אותך. אני לא יודעת מה אני צריכה לעשות שלא תכעס. ראיתי אותך איך שאת רוקדת היום. אתה לא שמח בשבילי? בטח שאני שמח. עצם זה אני איתך. כן, אבל את לא תשאריתי כשתהיה לך ברירה, נכון? ההזדקקות האנושית שאף פעם לא ממומשת תורמת לתחושת המלנכוליה המאוד קשה שחוזרת כל הזמן בסרט הזה, והדמות המלנכולית ביותר אולי היא תומאס, שכמו לוהק כאן כבעין היפוך מגדרי לתפקיד האישה הנוירוטית מן המלודרמה וסרטי הנשים. העצבים הרופפים שלו מובילים אותו פעם אחר פעם להתפרצויות זעם ואובדן שליטה. ההגזמה וההקצנה, אותן גלישות או סטיות מנורמות הטעם מקובלות, מאפיינות כאמור את הקשר האובססיבי עד חולניות של תומאס למריאנה. אז כאמור, גילוי הראיות האלה קשורים לעובדה שהסרט הזה מנסה לזעזע ולערער את הגבולות המותרים.
כך גם עושה הסרט, בעובדה האסתטית, שהוא מזדהה הרבה יותר מאשר הסרטים הלאומיים או סרטי הצבא, עם מסורת המלודרמה ההוליוודית. במיוחד האקסצנטריות שבמלודרמות, שבימו דאגלס סרק, למשל, או מקס אוף פולס. ז'אנר זה מתאפיין בהחצנה רגשית ורגשנית, מוטיבציה פסיכולוגית מפורשת וקשרים משפחתיים סבוכים, תוך הבלטה אקספרסיבית של אמצעי המבע, ושמנו לב פה בעיקר המיזנסצנה ומה שקורה בפריים והפסקול. מידך ניכרת בסרט הזה השפעה דווקא של מלודרמה אחרת, חדשה יותר, כמו למשל זו של פסבינדר, ריינר ורנר פסבינדר הגרמני, שבמלודרמות שביים בשנות ה-70 ותחילת ה-80, החייה את העבר הגרמני דרך המלודרמה דווקא, ובכך הדגיש את האירוניה והביקורת החברתית החבויות בז'אנר. כמו כל המלודרמות, בר 51 ניחן ברגישות קמפית, כלומר קווירית או הומואית, אוסף של תחבולות סגנוניות הנגועות דווקא בטעם הרע, במלאכותי, בקיץ'. כל אלה מזוהים עם הקולנוע הקווירי שהתעצב בארצות הברית בשנות ה-80, פחות או יותר באותה תקופה, ואפילו במידה מסוימת מטרים סרטים שנעשו באותו זמן בספרד על ידי פדרו אלמודובר. בדומה לעלילה, האסתטיקה של הסרט מערבבת את המלודרמה המערבית והמסוגננת עם הקונפליקטים המקומיים, מעין הדהוד שהוא בו זמנית מקומי ורחוק. הסרט יוצר ריבוי של משלבים והתייחסויות. כמו שאתם רואים כאן בפריים הזה, אפשר לראות באותו פריים את חולצת קהילת הצופים, ומאחורה מרלין מונרו, אגב לא במקרה, במין בהשתקפות כזאת או בכפילות, בריבוי, השיער של ישראל שמגלם אותו אלונה בוטבול, בעצם הוויה שהיא זרה בתוך המקומי, או המקומי שפורע את חוויית הזרות, דווקא את חוויית החריגות והיציאה, האוטסיידריות המכוונת מתוך הישראליות. דיק הבדיג' בספרו על משמעותו התרבותית של הסגנון, טוען כי סגנון, כל סגנון, הוא מחווה של התרסה או בוז, בחיוך או בלאג, כלומר סגנון הוא גם משהו לא, וסגנון מסמן התנגדות לכל מה שהוא לא. בגיל 16 כתב עמוס גודמן במאמר על הקולנוע של פדריקו פליני לעיתון בית הספר בו למד, כי פליני הצליח בתפאורות המוזרות והיפהפיות, בתלבושות המרהיבות, באיפור הכבד והתנועות הרחבות והתיאטרליות, ליצור תחושה של עולם אחר. ב-1985 נעשה סרט ברים אחר, אין הרבה סרטי ברים בקולנוע הישראלי, באותה שנה נעשה עוד סרט שנקרא עד סוף הלילה, ביים אותו איתן גרין, והוא דווקא כן מופיע בסרט תחת הקולנוע של הזר, תחת הפרק והדגם של הקולנוע של הזר והחריג. זרם זה מתייחס לעשייה בעשור שבין המהפך של 77 לסוף שנות ה-80, הוא מתייחד בכך שהפוקוס העלילתי עבר מדמות הצבר ההגמוני אל האחר שלו, המייצג חלקים מהרובד המודחק של החברה הישראלית. בניגוד לעד סוף הלילה, בר 51 אומנם מציג את כל מה שנקשר לכתרם של זרים וחריגים בעשור זה, בודדים, משוטטים, מנוכרים, עירוניים, ועם זאת נראה כי הוא מעלים את ההקשר הלאומי הישראלי. אחת הדוגמאות הבודדות בסרט שמתייחסות הן אל ההיסטוריה והן לביוגרפיה של השחקן הראשי, מר חמיס, היא סצנת חיפוש העבודה, בה תומאס מוציא את כעסו על בעל מסעדה שממען להעסיקו ומעדיף להעסיק ערבי. תומאס, או מר חמיס, צועק, אולי תכתוב את זה בערבית, במעין היפוך אירוני לעצם הליוק שלו לתפקיד. יגאל בורשטיין אומר, בכל פעם שהעלילה הפנטסטית על בר 51, בכל פעם שהעלילה הפנטסטית, הצילום המסוגנן הוא יפי השחקנים, משכיחים את המציאות, פריט טריוויאלי כלשהו מחזיר אותנו אליה. גופיה עם סמל הצופים של לובשת מריאנה, או אפולוניה שנמאס לה להיות מזרון במלחמת השחרור. כשהסרט חוזר למציאות, נעלמת הרצינות התאומית של המלודרמה, ההופכת למגוחכת ומצחיקה, ובת ובעונה אחת גם עצובה, כמו השם אפולוניה גולדשטיין. הסמרת אומרת לצופיו, הנה לפניכם פנטזיה סקסואלית, א-מוסרית ואסתטית, שלעולם לא תצליחו להגשים אותה. אפולוניה לעולם תישאר גולדשטיין. אני רוצה לטעון כי ההבחנות של בורשטיין נכונות, והמסקנה שלו לא. בספרו אודות הקולנוע של פסבינדר, מכריע חוקר הקולנוע תומאס אלזסר לזכותה של המלאכותיות בסרטים של פסבינדר, בטענה כי רק באמצעות הניתוק מן הריאליזם, יכולה תשומת הלב של הצופים להיות מופנית בחזרה למערך החברתי שסביבם. כלומר, דווקא האוטסיידריות,
של בר 51 בנוף הישראלי או הארץ ישראלי או בנוף של הקולנוע הישראלי, היא זו שמספקת את הפרספקטיבה האירונית שלו על המארג הסבוך של הקיום הישראלי. בר 51 אפשר לראות אותו כמעין הטרוטופיה בלשונו של מישל פוקו, מקום אחר שהוא נמצא בתוך החברה ובו זמנית הוא תמיד ממוקם כנגדה. תמיד דרכה אפשר לראות מה מודר ומה אסור בחברה, בתוך הגבולות המקובלים של החברה. המקום האחר של בר 51 מעיד על המרחק וחוסר ההתאמה בין הדמויות ועולמן הפנימי לבין ההקשר החיצוני הרחב של האתוס הציוני והישראלי המצטמצם בסרט למסגור בתוך מכשיר טלוויזיה. אז כמו שאמרתי, הסרט הזה כל הזמן חורג, אבל לרגע קט פתאום המציאות או הישראליות או מה שאנחנו חושבים שהוא הישראליות נכנס פנימה אל העולם הזה של בר 51 או אל הדירה המצועצת והקיצ'ית והמוגזמת במכוון של אפולוניה גולדשטיין. אני רוצה להראות לכם סצנה שקורית בסרט, ההתרחשות שלה היא מגיעה בשלב מאוד דרמטי והיא כל כך חריגה, וחייבים רק לראות את זה כאיזושהי ביקורת או אירוניה. ישנם ימים שאתה חושב כל מיני מחשבות ואתה רוצה לבכות. במקום לבכות, אתה שר. וכשאתה שר ביחד, אתה מרגיש נהדר. ואת ההרגשה הנהדרת הזאת, אני רוצה ש... נחווה בה כולנו הערב, כאן ביחד. הזדמנות לשיר רק עם לובשי מדים, רק עם פנים קצת עייפות, אבל ערות לשירה. נערה טובה יפת עיניים, לנו יש בארץ ישראל. וילד טוב ירושלים, הוליד ילד ומילד. ולא רק הכל ישראל. זה הולך ומדרדר. שרה לשרון מוקפת בחיילי צהל, מדרבנת אותם להניח לעייפות ולשיר עם הארץ ישראל יפה על ילד טוב ירושלים ועל הארץ הפורחת. הצבת הטלוויזיה באותו חלל של הדמויות המיואשות מעצימה את הפער שבין הפסטורליה המדומיינת של השיר ואחוות השרים לבין המלנכוליה, מנת חלקם של אלה שמראש הודרו מהקבוצה. אך כיוון שאנחנו כבר מכירים את עולם הסרט או את המוד שלו, כמו שאמרתי קודם, דווקא תמונת העולם המוכרת והנורמלית כביכול, שרה לשרון, השירה בציבור, דווקא היא נראית סוריאליסטית, דווקא היא נראית הרחוקה והמוזרה. גוטמן, עמוס גוטמן, היה לא רק הבמאי ההומו המוצא הראשון בישראל, הוא גם הראשון שביים קולנוע שגיבוריו אינם מתיישרים לפי ההטרונורמטיביות של החברה והקולנוע שנוצר בה. הצלם חוכר גורביץ שעבד איתו בהכים ומלך ירושלים אמר כי התאורה בסרטיו מצביעה על התנגדות בסיסית לאור הישראלי, וזה משפט הלוכד את ההוויה הנבדלת והמתחמקת של בר 51. לסיכום, בר 51 רחוק מלהיות מיקרוקוסמוס חברתי, אלא הוא עולם תחתון שמתקיים בנתיב מקביל לישראל של מעלה. האקט הפוליטי הנועז ביותר של גוטמן בסרט הוא בליוק של ערבי ישראלי וטרנס-סקסואלית לתפקידי הגיבורים, שהרי גם אלה וגם אלה לא עברו ועדיין מתקשים לעבור את הסלקציה הקפדנית לתוך הקולנוע הישראלי. במרחק השנים בר 51 נותר ציפור מוזרה בנוף הקולנוע הישראלי. אולם כיום, החריגות שהוא מפגין איננה רק השתקפות של הדרה חברתית, אלא גם יסוד משמעותי בבנייתה של קהילה אלטרנטיבית ושל עשייה קולנועית אלטרנטיבית. כמו שאמרנו קודם, אולי עוד 10 שנים, אז באמת גם זה יהיה איזשהו דגם כבר של עשייה אלטרנטיבית, בעלת מעמד עצמאי, לא מתוך עימות עם דגמים אחרים, אלא בפני עצמו. ואם התחלתי עם שם ההרצאה, אני אסיים עם שם ההרצאה. עדנה מזיה מספרת כי היא וגוטמן פגשו את עדה ולריטל לראשונה במועדון חשפנות. היא ניגשה לשולחנם, אמרתי שיהיה סקסי בסוף, היא ניגשה לשולחנם והציגה לבחירתם את תפריט הריקודים שהיא מציעה. סטריפטיז סנטימנטלי, סטריפטיז אינטלקטואלי וסטריפטיז פטלי. עמוס גוטמן ובר 51 בחרו בכל אלה, בחרו להפשיט את הקולנוע הישראלי, בחרו בסטריפטיז קולנועי. תודה.